לא מבין איך התקררת לי במערה, אמרתי לך להתלבש חם, יש שערה, אבל את יצאת עם גדקס וחזייה, ועכשיו את עם שפעת, נו מה נהיה? יש לך שפעת, זה מדבק, אני בך לא רוצה לגעת, לא מחבק, תעזבי אותי הלילה, זה לא רומנטי, אני בורח, אותך שולח לסוף העולם. אני עכשיו יושב בבית ומשתעל, החיידקים שלך גרמו לי להתפתל, כואב בראש וגם בבטן ויש לי חום, ואמא שלך עשי טובה ואל תבואי היום. יש לך שפעת, זה מדבק, אני בך לא רוצה לגעת, לא מחבק, תעזבי אותי הלילה, זה לא רומנטי, אני בורח, אותך שולח לסוף העולם. קופת חולים שלום מדברת, ורה, איך אפשר להועיל לך, אדוני? קופת חולים, תשמעי, אני לא יודע, אני חולה, יש לי הצטננויות, יש לי הצטמררויות, יש לי חום, כואב לי בצד שמאל שאני ישן על צד ימין, עכשיו יש לי גם לך בצבע צהוב, רגע, לא, ירוק, רגע, לא יודע, זה מתערבב לי הצבעים, מתי אני יכול לבוא אליכם? זאת אומרת, כי תהיה בריא, מה אתה רוצה להדביק את כולנו? תראי מה זה אנשים, אני בהלם, איך אפשר לעזור לך? יש לך שפעת, זה מדבק, אני בך לא רוצה לגעת, לא מחבק, תעזבי אותי הלילה, זה לא רומנטי, אני בורח, אותך שולח. יש לך שפעת, זה מדבק, אני בך לא רוצה לגעת, לא מחבק, תעזבי אותי הלילה, זה לא רומנטי, אני בורח, אותך שולח לסוף העולם.